תנו לייק אם מעולם לא חשבתם על אילת בהקשר של תכנון עירוני. בשיא הקור והגשם אני אוהב לברוח לעיר החופש והקיץ הנצחי ולעשות את הדברים הייחודיים לעיר הזאת, כמו לשחות בים בינואר ולנסוע באוטובוס בשבת. חוץ מזה, הערוץ בדיוק חגג 390 מנויים. אפשר לחשוב שאילת מיוחדת, אבל היא בעצם די דומה לכל עיר שהוקמה אחרי 48, והרבה דברים יראו לכם מוכרים אם אתם נגיד מכרמיאל או מאשדוד, ולכן אנחנו נשתמש באילת כמשל. חוץ מזה, יש דברים טובים באילת, בעיקר מיתון תנועה, שכל עיר בארץ יכולה ללמוד. באילת יש כ-50,000 תושבים, והפרדת שימושים מוחלטת. בחלק המזרחי יש תיירות, על מורדות הרי אילת מגורים, ובעמק תעשייה. באמצע יש מרכז אזרחי, או מרכז עסקים ראשי. אילת הוקמה כעיירת נמל ותעשייה, ובהתחלה הייתה כמובן מאוד קומפקטית. אפשר להגיד שהיא הייתה עיר של 15 דקות. זה מושג שמשמעותו שכל צורך יומיומי נמצא עד 15 דקות הליכה מהבית. אבל כמו כל עיר בארץ, ככל שאילת התרחבה, היא הפכה יותר ויותר מוטת רכב פרטי. וזה מרתק ועצוב לבקר בשכונות שנבנו בעשורים שונים ולראות את ההתפתחות הזאת. מלבד הטיילת, נראה שיש רק רחוב עירוני אחד באילת. כלומר, רחוב עם נוכחות של אנשים ברוב שעות היום והלילה. שדרות התמרים, תחנה מרכזית. The next station, Palm Trees Boulevards, Central Station. בכל השכונות שנבנו מאז, אין רחובות עירוניים פעילים. אנשים גרים ברחובות קטנים מנומנמים, ואת השכונות מבטרות דרכים שנראות בין עירוניות, שנועדו קודם כל להזרים מכוניות במהירות. דרכים שאתה לא באמת רוצה ללכת לאורכן או לחצות אותן, אבל אין לך ברירה, לא משנה לאן אתה הולך. לאורך הדרכים יש רק עסק בודד פה ושם. זה הניסוי הפרברי של ישראל, עיר מבוטרת על ידי דרכים בין עירוניות. אני גדלתי במקום כזה כמו רובנו, ובכל זאת, כל פעם שאני מגיע שוב למקום כזה, זה משום מה מכה אותי בהפתעה. אתם שואלים למה יקר כל כך לגור בתל אביב? כי אנשים מוכנים לשלם הרבה כסף בשביל רשת רחובות עירוניים עם עירוב שימושים שיוצר נוכחות אנושית מגוונת בכל שעות היום. השכונות משנות ה-50, 60, 70 הן בעיקר בניינים מפוזרים עם מרחב פתוח ביניהם, והרבה שטח ציבורי. לדוגמה, זאת הדרך מהאוטובוס לדירה ששכרתי. עם או בלי כוונה, יצרו כאן שכונה די הליכתית. כילד אהבתי מאוד את קריית אליעזר בחיפה, כי אפשר לשוטט בה. יש פה גם כמה ניסויים אורבניים מסקרנים, כמו שכונת הפאטיו הזאת, עם מבנים צפופים סביב חצר משותפת. המרחבים בין הבניינים לא תמיד הגיוניים. מרחב פתוח בלי שימוש מעשי רק מעריך את הדרך ממקום למקום בחום היוקד של אילת. חוץ מזה, הרי אילת הם בעיניי האזור עם הטבע הכי יפה בארץ, וכל פעם שנוגסים בו קצת זה כואב לי בלב. בשנות ה-80 וה-90 מקדמות את פנינו שכונות בלון, כלומר שכונות עם רשת רחובות פנימית שמנותקת מהעיר שמסביב. לניסיון הזה ליצור כפר מסוגר בתוך העיר יש מחיר כבד, כי זה מסרבל את כל קווי האוטובוס בעיר. כל שכונת בלון פוגעת לא רק בעצמה, אלא בכולם. תראו את הלוליינות של קו 2 המסכן, שנאלץ להיכנס לכמה שכונות כאלה. כל תכנון עוין לתחבורה ציבורית בדרכו שלו. בשנות ה-2010 אמרו, אוקיי, הבנו את הטעות. במקום שהאוטובוס יצטרך להיכנס לתוך השכונה, בואו נעשה רשת רחובות והאוטובוסים ייסעו ברחובות הראשיים. רק שהייתה להם טעות קטנה. במקום רחובות יצרו דרכים עוד יותר מהירות ומסוכנות מהקודמות, שהופכות את ההליכה לתחנה למסוכנת ורק מחזקות את התלות של התושבים ברכב פרטי. הנה רחוב כזה. בצד שמאל יש שביל הולכי רגל. בצד ימין יש תחנת אוטובוס. מעברי חצייה יש רק בצמתים, 150 מטר במורד הרחוב ו150 מטר במעלה הרחוב. כלומר, עיקוף של 4 דקות לאדם בכושר, או כמעט 10 דקות למי שמתקשה בהליכה. אני מניח שההיגיון פה היה כזה. מכוניות נוסעות פה מהר. אז בואו נגן על הקורבן, ולא נאפשר לו לחצות במקום המסוכן הזה. זה מביא כמובן לשתי תוצאות בלתי נמנעות. תוצאה ראשונה, יותר אנשים נוסעים ברכב כי הליכה היא סבל. הרי אפילו לתחנת האוטובוס אין איך להגיע. לדוגמה, הורים מסיעים את ילדיהם למרות שהמרחק מאפשר הליכה, ולמרות שיש אוטובוס זמין. תוצאה שנייה, אנשים כמובן חוצים בכל זאת. יש דברים בהתנהגות האנושית שאי אפשר להנדס.
אנחנו מעריכים סיכון מול תועלת, ו4 דקות, חלקן בעלייה, זה הרבה יותר מדי ללכת. אז כמעט כל בן אדם, בכל גיל, פשוט יסתכל שמאלה וימינה ויחצה. כמובן שאחרי ההרוג הראשון יקימו פה גדר ויהפכו את השכונה לעוד יותר מוטת רכב פרטי. הפתרון הנכון הוא, במקום להעדיף מכוניות ולצמצם את החופש של בני האדם, להעדיף בני אדם ולהאט את המכוניות. עיר זה מקום שיש בו בני אדם מחוץ למכונית, חלקם ילדים וקשישים. ולכן בתוך העיר לא אמורים לנסוע 50 קמ"ש, והמרחק בין מעברי חצייה לא אמור להיות אף פעם 300 מטר. ולמרות כל מה שאמרתי עכשיו, יש לערי ישראל מה ללמוד מאילת, דווקא בתחום של מיתון תנועה. כשראשי ערים מתגאים במיתון תנועה, הם בדרך כלל מתכוונים לפסי האטה וציור של 30 קמ"ש על הכביש. ג'ייסון מ-Not Just Bikes עשה סרטון מצוין על איך עושים מיתון תנועה בהולנד, ובינתיים זה הכי קרוב להולנד שראיתי בישראל. אופס, התכוונתי לזה. אני חושב שראיתי באילת את רוב סוגי מיתון התנועה שקיימים בהולנד, וזה הרבה יותר ממה שאפשר להגיד לדוגמה על ערים בגוש דן. אז קודם כל, כמעט כל רחוב באילת, מלבד דרכים ראשיות, מרוצף באבן משתלבת שמאיטה את התנועה. ובאזורים עם הרבה תנועת הולכי רגל, גם הדרכים הראשיות מרוצפות. רחוב אילות מתחיל כדרך בין עירונית, אבל ברגע שמופיעים סביבו בתים, מתחיל ריצוף. כמעט כל מעגל תנועה בעיר מרוצף ככה. ייתכן שגם המדרגה במעבר בין האספלט לריצוף עוזרת להאט את התנועה. יש באילת מספר מעברי חצייה מוגבהים. מעבר חצייה מוגבר זה דבר נהדר. הוא גם מאט את התנועה, הוא גם הופך את הולך הרגל לגבוה יותר, כלומר בולט יותר בשטח, וגם משדר מסר לנהג. שים לב, אתה עולה על מפלס המדרכה, זאת הטריטוריה של הולכי הרגל. ואם הולכים עוד צעד קדימה, יש באילת גם מדרכה רציפה. שיטת מיתון תנועה שגורמת לנהגים לרדת למהירות כמעט 0. מה שמרשים פה הוא שדווקא באזור התעשייה ביצעו את השינויים הכי מרחיקי לכת לטובת ההליכה. אז אם אילת מוטת הרכב יודעת לעשות מיתון תנועה, לרמת גן ולגבעתיים באמת אין תירוץ לשים כמה פסי האטה ולקרוא לזה מיתון. עוד דבר טוב שקורה באילת הוא חיזוק מרכז העסקים על ידי עירוב שימושים. בנייה למגורים עם עסקים בקומה הראשונה, מה שעד כה היה מאוד מאוד נדיר באילת. הלוואי שעוד כמה שנים תיירים יטיילו להנאתם לא רק בטיילת, אלא גם במרכז העיר. שדה התעופה, כידוע עבר מקום, וכמו בשדה דוב, גם כאן נחנכו כבר 2 דרכים שחוצות את שדה התעופה הישן. הן יוצרות חיבורים חשובים מאוד, שסוף סוף מאחים את העיר ביחד. בשתי הדרכים יש שבילי אופניים, ושתיהן כבר משמשות קווי אוטובוס עירוניים. כמו תמיד באילת, בסוף חוזרים לטיילת. קניון מול הים. The next station. מול הים מול. אז נאחל לכל המכוניות המאושרות האלה שיהנו מהנוף הנהדר במיקום האסטרטגי שהן תפסו. בזמן שהייתי באילת, מספר המנויים כבר הגיע ל-444. אז תודה ונתראה בפעם הבאה.